אז ככה, אז החלק האחרון שאנחנו רוצים ככה, אנחנו נסיים לקראת אחת, החלק האחרון לפני שאנחנו ככה נסכם וניתן לכם את האבנים המרכזיות, זה באמת הנושא של הזום. עכשיו חשוב לי להגיד מה שאמרתי בהתחלה, הזום זה פלטפורמה שבעבר ככה, אפילו אני ניסיתי למצוא איזה פלטפורמה לוובינרים, ועד שגיליתי את הזום, ואחרי שבוע פרצה הקורונה, ועכשיו הבת שלי בת 4 מכירה את הזום יותר טוב ממני פחות או יותר, אז זה כבר הפך לכלי ולשפה, ואנחנו שומעים את המונח הזה, ואני מקווה מאוד שהספקתם לקנות מניות בזום לפני שפרצה הקורונה, אבל גם אם לא, לא נורא. אני אנסה בזמן שיש לנו קצת להראות לכם קצת יישומים של, שקיימים בזום, הזום היא מערכת מאוד נגישה או נגישה יחסית, שחשוב שתכירו. עכשיו אני אומר שוב, זה אחריות הדדית. היישומים האלו חלקם, ואתם תראו, הם באחריות המשתתף, אתם לא יכולים לשלוט על מסך המשתתף, אתם יכולים לשלוט על המסך שלכם כהוסט, מה שאלי או אני כרגע לצורך העניין, ואתם כן יכולים, רגע, ואתם כן יכולים להמליץ למשתתף, או ללמד אותו לעשות פעולות שיקלו עליו את ההשתתפות במפגש זום. אני רוצה קודם כל לשאול אתכם שאלה. רגע, בוא נראה שהמצגת זזה, כן. רגע, אני מקפץ רגע שנספיק. שניונת, אוקיי, רואים את השקף? מעולה. אז קודם כל קצת רקע על הזום, קצת יתרונות חסרונות, ואני מניח שחלקכם מכירים אותה וחלק פחות, אבל אני רגע מיישר קו. אז קודם כל היא באמת קלה יחסית. יש עוד פלטפורמות וטימס והמון דברים שאני מניח שאתם מכירים, אבל הזום, היתרון הגדול שלה זה יחסית בפשטות, ובאמת בעוצמה של המושג הזה שהוא הפך ממש לתקשורת רלוונטית לחלוטין, ויש בזה, וזה משמעותי מאוד. עוד פעם, אנחנו רוצים ליצור שוויון, אנחנו רוצים לתת לסטודנטים מגבלה, לעשות שימוש בפלטפורמה שכולם עושים בשימוש, לא לתת לו משהו מיוחד או משהו אחר. חסרונות, וחשוב לקחת את זה בחשבון, כמובן שהיא תלוית, היא מחייבת גלישה כמו כל פלטפורמה אחרת, אינטרנט או כל תשתית אחרת, וחיסרון שצריך לקחת אותו בחשבון, זה שהמערכת הזאת היא דינמית מאוד. זום, יאמר לזכותה, חברה, עובדת קשה כדי להנגיש ולהתאים את ההגדרות, ואתם יכולים לראות, ראינו את זה הרבה בתקופת הקורונה, פתאום כפתור חדש שמופיע לכם בשורה למטה. פתאום אפשרות אחרת שלא הייתה. הכוונה היא טובה, אבל חשוב להבין שכל חידוש כזה, יש לו גם משמעות שיכולה להקשות על אדם שמן הסתם ההפעלה שלה יותר קשה, וצריך לקחת את זה בחשבון. כדי להתחבר לשיחת זום, יש לנו מספר דרכים. מה הם? מי יכול להגיד לי? איך אני יכול להתחבר לשיחת זום? איך אנחנו חוברים כרגע? מה האמצעי? יש במחשב, בפלאפון, ויש גם טלפון. יש מספרי טלפון תמיד שאפשר דרכם. מעולה. ידעתם את זה, את מה שאפרת אמרה עכשיו? אני אורנית. סליחה, אני הסתכלתי על אפרת בטעות. סליחה, אורנית. חבר'ה, להיכנס לשיחת זום יש לנו שלוש דרכים. דרך אחת היא דרך המחשב, כמו אני מניח רובכם כרגע נמצאים מול מחשב, בטח יסמין לדעתי, אפליקציה, לצורך העניין גם אדם עם טלפון חכם שמוריד את אפליקציית זום, יכול לנהוג ברכב ולהיכנס לאותה שיחה שאנחנו כרגע מנהלים דרך האפליקציה שלו, ודרך שלישית שאני לא בטוח כמה מכירים וכמה לא, זה חיוג טלפוני רגיל. יש מספר טלפון גנרי לכל מדינה, 03, מספר שמתחיל ב-03 במדינת ישראל, שאפשר מטלפון קווי עכשיו לחייג, להכניס את מספר השיחה, את ה-ID, ולהתחבר לשיחה הזאת. לצורך העניין, אנחנו יכולים לקיים שיחת זום משלושה אמצעים טכנולוגיים שונים למשתתפים. עכשיו, החיוג הקווי, למי הוא טוב, למי הוא נוח לצורך העניין? שמה? יפה. יפה מאוד. אדם שהעניין הוויזואלי פחות רלוונטי לגביו, לצערנו כמובן, יכול להתחבר משיחת טלפון פשוטה. לא צריך רשת ולא צריך שום דבר, כמובן שהוא יחווה רק שמע, הוא לא יחווה ויזואליה, אבל זה רלוונטי למי שלא רואה כמובן, וחשוב לדעת, אני אשלח לכם את המספר הגנרי של מדינת ישראל, ותוכלו לעשות בזה שימוש, חשוב להבין את הנושא הזה, מאוד מאוד מקל על ההתחברות לשיחה. עכשיו בואו נחשוב מה זה אומר חוויה שימוש נגישה בזום. כשאני אומר חוויית שימוש נגישה בזום, אני אומר מה שאמרתי גם קודם
בהקשר של צפייה באתר המכללה. אנחנו רוצים ליצור נגישות מרגע קבלת הקישור לזום, לא רק בשיחה עצמה. אני רוצה שיהיה לסטודנט קל להתחבר, אני רוצה שהוא יחשף בקלות למידע, שהוא יבין מה אתם מציגים, אם הוא עם קורא מסך, קורא המסך יוכל לתווך לו לפחות חלק גדול מהמידע, ואני רוצה, וזה לא פחות חשוב, שהוא יחווה חוויה שוויונית. כמו שאמרתי קודם, אם היה פה סטודנט עם עיוורון, והיה רוצה להגיד משהו, מן הסתם החוויה שלו באותו חלק מקבוצה, במפגש מקוון, היא יותר מורכבת. אתם כמרצים חייבים לתת על זה את הדעת. יותר מאתגר אדם עם עיוורון או עם מגבלה אחרת, להיות חלק משיחה מקוונת שהיא עם קבוצה רגילה לצורך העניין. וזה משהו שחייבים לתת עליו את הדעת. האחריות היא משותפת. אני אומר את זה שוב, סליחה שאני אומר את זה הרבה, אבל זה מסר חשוב. גם הסטודנט חייב להבין מה הוא צריך לעשות כדי שיהיה מפגש שוויוני. זה לא רק אחריות שלכם. אנחנו מתייחסים לחדר זום כמו כל חדר אחר פיזי. אם אני לא סוגר לסטודנט שלי את הדלת בפנים, אני גם לא אסגור לו את מפגש הזום בלחיצת כפתור בלי להגיד שלום לצורך העניין. אני הייתי במפגש מקוון שהמורה של הבת שלי בכיתה א' עשתה בזום, היא סיימה את השיחה ואמרה להם, טוב חבר'ה תודה, פאק, ובלחיצת כפתור נתקע את השיחה. אפילו התנועה שהבת שלי עשתה זה מין כזה, לא עושים דבר כזה, ההתייחסות למפגש מקוון הוא כמו חדר רגיל לגמרי, והאחריות שלכם היא לנהל את החדר הזה בצורה נוחה, בטח נגישה. עכשיו בואו נבין מה המשמעות של לקות חושית במפגש זום. שימו לב, דוגמה לפגיעה בשדה הראייה, לקות ראייה. אנחנו מדברים פה הרבה על לקויות ראייה, אנחנו לא יודעים כל כך איך זה נראה, תסתכלו. ככה נראית לקות ראייה, בסוג מסוים כמובן. תחשבו מה חווה סטודנט שנמצא אצלכם במפגש, וזאת חוויית הראייה שלו. כמה מאתגר אותו לקרוא. הוא יוכל אגב לקרוא מסמך שאתם מעלים על המסך? תסתכלו על התמונה עם אני... באופן חלקי. מה זאת אומרת באופן חלקי? אישורות מסוימות, האם המרצה מוזיז את המצגת אז אפשר, אבל זה לא יהיה קריאה רציפה מדויקת, נכונה, לפי הקשר ורלוונטי. אז זאת אומרת, או שהמרצה יוכל להזיז את המסך, למרות שזה נראה לי קשה קצת פיזית לעשות, מי עוד צריך להזיז משהו כדי לקרוא את זה כמו שצריך? צופה. הסטודנט עצמו, מעולה. זאת אומרת, אותם אסטרטגיות שאנחנו מלמדים זה לעשות שימוש בשרידי הראייה. עוד פעם, אחריות גם של הסטודנט, אבל הוא יכול להיחשף למידע כתוב כמו כל סטודנט אחר. זו דוגמה לאתר, לפי דעתי שמחיית קריית אונו, אם אני לא טועה, עם לקות ראייה, שימו לב. לקות ראייה של פגיעה בשדה הראייה, ככה חווה גלישה באינטרנט אדם עם לקות כזאת. הוא יכול להזיז את הראש, הוא יכול להגדיל, תכף נראה, אבל עדיין שימו לב לאיזה אתגר עומד בפניו שהוא נחשף למידע מקוון. אותו דבר, לקות ראייה מסוג שונה, שדה ראייה פגוע. קודם עדי דיבר על ראיית צינור. ככה נראית ראיית צינור מול אתר אינטרנט. מה יכול לעזור לאדם שמתמודד עם לקות כזאת כדי להיחשף לתכנים שבאתר לדעתכם? הוא יכול להזיז את הראש, וגם אפשר לדאוג שרוב האינפורמציה תהיה במרכז. למשל, אבל מה עוד, איזה עוד יישומים לדעתכם, אם אני עכשיו נותן לו טכנולוגיה שיכולה לעשות פעולות מסוימות? מה יכול להקל עליו? הגדלה יכול להקל עליו? מה אתם אומרים? צמצום, הקטנה. שכל הטקסט הקיים למרכז המסך. אוקיי, זו דוגמה אחת, נכון. אני יכול לאפשר לו להגדיל. מישהי כתבה פה בצ'אט הקראה. חבר'ה, לחלוטין. הקראה, נכון שבטבעי שלנו, וכמובן ברמה הבסיסית, היא מיועדת לאנשים שלא רואים, אבל גם אנחנו פוגשים סטודנטים גם עם מגבלות ראייה ברמות שונות, שגם להם הקראה יכולה לעזור. תחשבו, זה מקל, אנחנו רוצים לתת לסטודנט חוויה פשוטה, לא לאתגר אותו ולא לאמץ אותו, כי הוא גם לא יהיה פנוי ללמידה, אם הוא צריך להשקיע בפעולות כמו קריאה או דברים כאלה. אבל ערן, אם כן. אתה יכול לחזור רגע לשקף הקודם, כן. לא, עוד אחד, זהו. דווקא השקף הזה שהבאת כדוגמה נראה לי שקף שממש לא מתאים להקראה, אם אנחנו מדברים פה על איזשהו קוד כזה מלא סוגריים וסימני שאלה ואותיות נפרדות, זה לא נראה לי משהו מתאים להקראה. תראי, קודם כל נכון, מה שאת רואה פה זה באמת תמונה, זה מתחבר מאוד למה שאל דיברה עליה, זה תמונה שהיא עמוסה, זה תמונה שלא בהכרח גם הקורא מסך יקריא, כי זה תמונה. אני מדבר, זה רק לצורך ההדגמה, אבל אני מדבר בהחלט על מידע
שההקראה יכולה להיות פשוטה ויחסית משמעותית, אבל זה נכון, זה לא מתאים לכל סוג מסך או סוג מידע או תמונות שמוצגות למשל בדף פתיחה של אתר מסוים. אז בעצם צריך לתת איזשהו תיאור לכל מה שרואים לפני שמתחילים. למשל. כמו, אוקיי. זה דוגמה אחת, אבל תכף נדבר, כי קחו בחשבון שגם תיאור לא תמיד הוא יוכל לעשות ברגע המפגש. הוא לא יוכל לקבל את כל המידע, הוא יוכל להיחשף למידע בצורה קלה אחרי המפגש, ברגע שהוא יקבל אוקיי. את הקובץ, אבל תכף נדבר על זה. עכשיו אוקיי. בוא, אני רוצה להתקדם כדי להספיק, אני רגע קופץ ברשותכם, לצרכים. כשאנחנו מדברים על סטודנטים, אני רגע עושה הפרדה בהקשר של לקות חושית. כשאנחנו מדברים על לקות חושית, אנחנו מדברים קודם כל על ראייה. ואני מזכיר לכם את המסך הראשון בבוקר, אנחנו מדברים על מנעד, על עיוורון מלא, על לקויות ראייה מסוגים שונים. בואו רגע נבין מה הצרכים. כשאני מדבר על אדם עם לקות ראייה, אני מדבר על כמה צרכים שאני רוצה לבדוק איך הם קיימים בזום. קודם כל הגדלה. אם עכשיו יעל הציגה לכם מסמך מסוים במצגת שלה, ואני כאדם עם לקות ראייה רוצה להגדיל אותו, אני יכול לעשות את זה? עכשיו תשנו את הראש מהתנועה הזאת לתנועה הזאת רגע, חד משמעי כן, יש לנו בזום יישום של הגדלה, אני תכף אראה לכם, גם שיעל הציגה אני בדקתי והגדלתי בעזרת היישום הזה את המסמך שהציגה, אז קודם כל הגדלה ואנחנו תכף נראה, כל מה שקשור לעומס חזותי מאוד מתחבר למה שאפרת שאלה, אנחנו צריכים להקפיד שאנחנו לא מייצרים עומס חזותי, קונטרסטים לגמרי המידע שאל דיברה עליו, הוראות וברורות ותיווך מילולי שאתם כמנחים צריכים לעשות, אבל נדבר על זה בסוף. כשאני מדבר על משתתף עם עיוורון מלא, אנחנו רוצים קודם כל לאפשר לו לעשות פעולות כמו כל משתתף אחר, זה שהוא לא רואה והוא רוצה להרים יד, או רוצה לסגור מיקרופון, או רוצה לפתוח, הוא רוצה ללכת לשירותים והוא רוצה לסגור את המצלמה. אנחנו רוצים להקל עליו, אנחנו רוצים חוויה נגישה, ותכף תראו איך אפשר לעשות את זה בלי עכבר, לצורך העניין. וכמובן כל הנושא של עומס קולי, תכף נדבר על זה גם בהקשר של שמיעה. אבל זה בגדול הצרכים שאנחנו צריכים לאפשר לסטודנטים מגבלת ראייה או עיוורון בזום, לצורך העניין. עכשיו, לגבי שמיעה, אנחנו מדברים על דברים יחסית דומים, אנחנו נראה פה קצת בהקשר של כתוביות ותמלולים, אנחנו כמובן מקפידים על קשר עין וגם כן מניעה של עומס, קודם אלי תוך כדי המפגש שיחק ועשה לנו גלרי ריוויו ועשה ספיקר ריוויו, נכון אלי? ואנחנו פתאום ראינו את יעל בגדול או אותנו בקטן, שימו לב, יש לזה הרבה משמעות לאדם שצריך לראות את השפתיים שלי, חשוב שהוא יראה אותי בגדול, מה קורה אם יש מישהי שעושה גם שפת סימנים תוך כדי, גם אותה אני צריך לראות בגדול. אז כל הנושא של שליטה במסך היא קריטית ויכולה מאוד להקל גם על אדם עם מגבלת ראייה וגם על אדם עם מגבלת שמיעה להיות חלק מפגש כזה. בואו נראה דוגמאות. כשאנחנו מדברים על נגישות, אנחנו מדברים על פעולות לפני המפגש, אנחנו מדברים על פעולות תוך כדי המפגש, ואנחנו מדברים על פעולות שחשוב שתכירו אחרי המפגש. הנה, ראיתם דוגמה אחת לפי השאלה של אפרת, אחד הדברים שאנחנו ממליצים לעשות אחרי המפגש, זה לשלוח לסטודנט את המידע שהוצג בו. יכול להיות שבקובץ וורד יהיה לו יותר קל לעבור עליו במקורי מסך, יכול להיות שההקלטה תקל עליו להיחשף למידע, אז אנחנו מחלקים את הדברים לשלושת הרמות האלה, כדי שהחוויה עצמה תהיה נגישה ומלאה. טרום מפגש, כמה דגשים שאנחנו חשוב לנו להגיד, מה לדעתכם חשוב לעשות במערכת לפני המפגש כדי להקל על הסטודנטים מגבלת ראייה נגיד לצורכם? ממה שאתם מכירים, החוויה שלכם בזום. יש משהו שכדאי לעשות? מה אתם אומרים? לא מוותר לכם. לשלוח את המצגת. לפני היית שולחת את המצגת? כן, גם לפני. מעולה. אז קודם כל זה הערה חשובה, יכול להיות ששווה כל אחד והמדיניות שלו לגבי שליחת חומרים, אבל בהחלט, אנחנו נדבר על זה בסוף לקראת, בהקשר של סיום, אבל בהחלט לשלוח לפני, זה משהו שיכול מאוד לעזור ולהביא אותו מוכן יותר ורגוע למפגש. אנחנו קודם כל צריכים להכיר את הקבוצה. חשוב שתדעו אם יש לכם סטודנטים מגבלה בקבוצה. לא יודע אם זה אפשרי, עוד פעם, כל מוסד עם המדיניות שלו, אבל חשוב שתדעו. יכול להיות שיש, והיו לכם מקרים כאלו ואתם לא יודעים, ולא
לא ידעתי ולא באופן הגיוני, לא נתתם לזה את הדעת, והוא חווה, איזושהי חוויה שהיא לא שוויונית לצורך העניין. אנחנו מכינים תשתית, אני עובר על זה בזריזות כזה דברים שאתם מכירים. חבר'ה, לתשתית של הרשת ולציוד יש משמעות כפולה שאנחנו מדברים על סטודנטים מגבלה חושית. מצלמה חיצונית, אני כרגע עובד עם מצלמה חיצונית, לא עם מצלמת המחשב. יעל לדעתי עובדת עם מצלמת המחשב, נכון יעלי? זאת אומרת, צריך לעשות שיקול דעת ולחשוב איזה ציוד יותר טוב, יראו אתכם יותר טוב, ישמעו אתכם יותר טוב, מיקרופון חיצוני, אני עם מיקרופון שמוצמד אליי פה לבגד. עוד פעם, כל אחד והמדיניות והמחשבים החדשים יש בהם ציוד איכותי, אבל צריך לקחת את זה בחשבון שזה משמעות יותר גדולה כאשר סטודנט עם מגבלה חושית בצד השני. דבר נוסף, זה כל הנושא של נגישות דיגיטלית. מה שיעל דיברה, אנחנו מכינים חומרים נגישים. אנחנו מראים חומרים שהם נגישים, אנחנו לא מראים קובץ לא גדול, לא קונטרסטי, לא עם תיאור מילולי, אנחנו מקפידים על הכנה של חומרים נגישים, בטח אם אתם שולחים אותם לסטודנט לפני או אחרי, זה לא משנה מה. קריטי. זה אני מדלג ברשותכם. אני עובר לשלב בתוכנה עצמה. עד עכשיו דיברנו על קצת הערות בהקשר של הכנת המפגש. שימו לב, בזום עצמו, הדבר הראשון שאתם צריכים להבין זה כל הנושא של הגדרות החשבון. לכל אחד, כל אחד עושה שימוש בחשבון זום ארגוני, אישי, אני לא יודע, כל אחד במדיניות שלו, חשוב שתיתנו את הדעת על ההגדרות של החשבון שלכם, שימו לב ליישומים בהגדרות שיש להם משמעות ויכולים להקשות מאוד על סטודנטים מגבלה. waiting room, חדר המתנה. מה קורה? אתם מכירים את הנושא הזה של החדר המתנה? לנו היום לא היה, נכון? אלי, לא היה חדר המתנה בכניסה למפגש הזה. אבל מה קורה אם סטודנט עם עיוורון נכנס ומקבל פתאום חיווי קולי שהוא בחדר המתנה? האם הוא חווה חוויה של כניסה קלה? הוא לא יודע מתי הוא ייכנס? אם מישהו ראה את זה? אז לפעמים אין ברירה, אבל קחו בחשבון שפעולה כזאת יכולה להוסיף עוד אלמנט בתהליך הכניסה למפגש ויכול מאוד להקשות. כל הנושא של ה-virtual background, שימו לב, אבי, אני יכול לקחת אותך כדוגמה רגע? אין בעיה. תסתכלו על אבי, למרות שזה נראה נוף מקסים, כן? הנה, אלי עוזר לי. ותסתכלו בבקשה, רגע, קפצת לי, תסתכלו בבקשה על, נגיד, מי פה עם מצלמה פתוחה? כולכם סגרתם מצלמה, נגיד על אלי. תסתכלו על, לא, על יסמין. תראו את יסמין ותראו את אבי. למי, איפה יותר קל לראות את הבן אדם שנמצא בצד השני? אצל אבי או אצל יסמין? בתמונה טבעית. ברקע לא רקע שבמיוחד. בצילום רגיל. תסתכלו אצל רונית. רונית שנמצאת בסן פרנסיסקו לדעתי, נכון? מה אתם אומרים על הרקע של רונית כרגע? למרות שהוא מקסים, הנה, יפה, הוא גם דינמי, הוא זז. מה ההשפעה לדעתכם של רקע כזה על אדם עם מגבלת ראייה? בלתי אפשרי להפריד את התמונה מהרקע. יפה. קודם כל הוא מעמיס, הנה רונית, ככה את הכי טבעית, מה שנקרא. הוא מעמיס, הוא מייצר עומס ויזואלי, הוא הרבה פעמים, שמתם לב שרונית הזיז את הראש, גם זה עשה מין הילה כזאת סביב הראש שלה, שלא מתחברת עם הרקע. חבר'ה, יש לזה משמעות, הנה, בכלל, בחלל, יש לזה משמעות אדירה על אדם שמתקשה בראייה. תנסו... אני רוצה, ערן? כן. זה אדם שמתקשה בראייה, וזה גם מדבר על לקות קוגניטיבית, כי הם מתחילים להתעסק במה שזז מאחורה, ולא מצליחים גם להקשיב למה שמדברים. חד משמעי, אני אפילו... להפרעות קשב גם. חד משמעי, הערה סופר חשובה, אפילו אני חווה את זה. גם לבן אדם רואה. בדיוק, גם אנחנו, גם לי קשה. להיחשף לכזה ניו יורק או סן פרנסיסקו, זה גם גורם לי לקנה, אז בכלל אני לא מרוכז בהדרכה. תחשבו על זה, אני לא אומר לא לעשות, קחו את זה בחשבון, זה יכול להקשות. זה לגבי הגדרות. אני רוצה רק עוד להוסיף עוד שנייה אחת בהקשר של זה, שאם נסתכל על התמונה של יעל, אז יעל יושבת שמאחוריה יש חלון שמכניס אור, והאור הזה מסנבר. יפה מאוד. אז... ולעומת התמונה של אלי, שאין לו חלון מאחור ולא, האור הוא לא ישיר מול הפרצוף שלו, אז אני חושבת שגם על זה צריך להקפיד, בלי שום קשר בכלל לאנשים שיש להם בעיות בראייה או בעיות חושיות,
אבל בכלל, לכלל הסטודנטים זה הערה כללית לכולם לדעתי. חד משמעי, את מכירה את זה? אני רוצה להוסיף על זה שבאמת העקרונות שאנחנו למדים פה, שלא התנגשו לנו עם עקרונות שבעצם אנחנו מיישמים בכלל בלמידה ובצילום הוידאו בלמידה רגילה. אז באמת הרקע והחשיבות שלו הוא גם חשוב לסטודנטים רואים, ובטח לכאלה ש... חד משמעי. עם לקויות. ואם אפשר להוסיף, יש גם בזום אפשרות לסדר שיראו, שהפנים יראו יותר מוארות, adjust for low light, אפשר לסדר את זה. כמובן שהכי טוב זה אם יש מנורה על הפנים, אבל זה לא תמיד אפשרי. לגמרי. כל פעם אם יש אור מאחורה, זה בכלל בעייתי. נכון, לגמרי. אתם מכירים את מרפי, את חוקי מרפי? אז השקף היחידי שדילגתי עליו פה כי רציתי להתקדם זה בדיוק השקף שדיבר על מה שאמרתם כרגע. סופר חשוב, כל הנושא של תאורה וסנבור ולגמרי. יעל, באמת, אנחנו עשינו מניפולציה, בכוונה לסבר אתכם אצל יעל, אבל זה הערה סופר חשובה ומשמעותית, כמו שאלי אמר, לכל סטודנט, לא רק סטודנט עם מגבלה. בואו נדבר על המפגש עצמו, דיברנו קצת על הטרום מפגש. בואו נדבר איזה פעולות אתם צריכים לעשות כדי להנגיש את השיחה. שימו לב, אנחנו רוצים קודם כל לאפשר לסטודנט כניסה שוויונית לשיחה. ושאנחנו מדברים על סטודנט שמתקשה בראייה, לצורך העניין, האלמנט הכי משמעותי בזום הוא המצלמה. כולנו יושבים כרגע מול מצלמה. אז אני קורא לפעמים שסטודנט מתוך זה שהעניין הוויזואלי פחות דומיננטי אצלו, צריך עזרה בהכוונת המצלמה. תסתכלו, אתם מכירים את זה שסטודנט יושב בצורה כזאת? תסתכלו עליי כרגע. זה לא בא מתוך מקום של להצחיק את הסטודנטים האחרים או מתוך מקום של להקשות, זה בא מתוך חוסר הבנה במרחב הוויזואלי או בתחושה מול מצלמה. קחו בחשבון שהאדם עם עיוורון, אנחנו פוגשים את זה הרבה במגדלור, כל האלמנט של עמידה מול מצלמה זה משהו שצריך טיפה לחזק אצלו. המודעות לאיך רואים אותי או איך אני צריך להיות מול מצלמה זה מודעות שמן הסתם פחות משמעותית כמו אצלי או אצלכם. אנחנו רוצים לעזור, אנחנו מקפידים על הכוונה ועל כניסה רגועה ושוויונית לשיחה, גם אם צריך טיפה לעזור לו ולהתמקם מול המצלמה, חשוב לתת על זה את הדעת. רגע, המחשב שלי קורס. בואו נראה קצת אלמנטים של נגישות לסטודנט עצמו. חבר'ה, בזום, לכל פעולה שאתם עושים, יש קיצור מקלדת. לצורך העניין, גם סטודנט שלא עובד עם מקלדת, כי הוא עיוור והוא לא רואה את העכבר, יכול לבצע כל פעולה. יש לכם לדוגמה כרגע מספר פעולות, תעשו בדיקה, אני רואה שחלק כבר עושים. תנסו לסגור ולפתוח מצלמה בעזרה על Alt V, ללחוץ על מקש ה-Alt וללחוץ על מקש ה-V. שימו לב, V וידאו. הנה, אל סגרה, מעולה. כנה לגבי מיקרופון, Alt A, אודיו. אתם יכולים בעזרת קיצורי מקלדת, הנה, אני רואה שכבר רונית מרימה יד עם קיצור מקלדת, מעולה. כל דבר, גם צ'אט לצורך העניין, כמובן שצ'אט זה פעולה קצת יותר מורכבת מסגירת מצלמה, אבל גם עדי שהיה איתנו קודם, או כל אדם מעיוורון, יכול לצורך העניין להיכנס לצ'אט, לכתוב בצ'אט, לסמן אם הוא רוצה לכתוב לכולם או רק למשתתף, כמו שכולנו יכולים לעשות. קיצורי המקלדת זה האלף בית של השימוש הנגיש בזום. יש פה מישהו אגב שפעם ראשונה שומע את זה, שלא יודע שיש קיצורי מקלדת כאלה? רונית, מעולה. קודם כל, כל הכבוד על האומץ, שאת מרימה יד, זה כבר יפה. אלי, גם אתה? גם אנחנו חלק גדול מהדברים פה, ואנחנו עוסקים ומדריכים על המון פעילויות של זה. מעולה, מעולה. אז חבר'ה, זה מידע מאוד חשוב. שימו לב, גם סטודנטים עיוורון רוצה לחטט באף לפעמים. מגיע לו לסגור את המצלמה, זה בסדר גמור. אנחנו מדברים שוויון, אוקיי? מעולה. אז זה דוגמה אחת. אתם תקבלו ממני... את רשימת קיצורי המקלדת, ותוכלו גם כמובן להכיר וגם להפיץ את זה למי שצריך. ערן, יש להם חיווי שזה אכן יתבצע? למשל, אם כן? כן? אוקיי. בהחלט, שאלה מעולה, יסמין. עדי קודם הראה לכם את הקורא מסך, אז בהחלט, הם מקבלים איזשהו חיווי קולי, לא לכל הפעולות, אבל חלק גדול מהפעולות, זה משהו שכמובן הסטודנט מחויב לדעת או להכיר, אבל הם מקבלים חיווי קולי, גם לפעולות שלהם וגם לפעמים לפעולות של מישהו אחר, אדם שנכנס, אדם שיצא, אז בהחלט כן. ראינו קודם דוגמה למשהו שעדי לא ראה,
שמישהי פה עשתה רמת יד והקורא מסך שלו לא נתן לזה חיווי קולי, אז זה מאוד תלוי. אבל חלק גדול מהפעולות יש אלמנט של חיווי קולי. רציתי להגיד, ערן... אני לא יודע שהוא המרצה. החיווי הוא לא... עוד פעם לא שמעתי. אני רציתי להגיד שיש תוכנות נוספות שמשתמשות בקיצורי מסך, ולפעמים זה מתנגש. בדיוק עכשיו ניסיתי לעשות פתיחה וסגירת מצלמה, וראיתי שזה פותח לי את התוכנה הפוך על הפוך שיש לי, שהיא משהו אחר. נכון. אז צריך לעשות פה איזשהו סינכרון. נכון. את אומרת, אפרת אומרת פה משהו מאוד חשוב. חבר'ה, הזום, כמו כל פלטפורמה דיגיטלית, יש לו הגדרות ולפעמים זה מייצר התנגשות או ממשק עם מערכות אחרות, נכון. בגלל זה ההערה הכי חשובה שאני יכול לחבר למה שאפרת אמרה, זה פשוט לבדוק לפני המפגש שזה בסדר. שלא תגלו תוך כדי שיעור בדיוק את מה שהיא תיארה כרגע, שפתאום הזום לא עובד עם משהו אחר שאתם צריכים, זה מחייב באמת בדיקה ולחדש שהדברים מתממשקים עם מערכות אחרות לגמרי. הערה מאוד מאוד חשובה. אני מתקדם. אז אם כבר מדברים על בדיקה, Alt plus F1 זה דווקא מעביר ל-Speaker View ולא ל-Gallery. בדיוק הפוך. אוקיי, זה ברור. זה ביניהם, זה מחליף ביניהם. לא, הוא דווקא לא מצליח להחליף ביניהם. כשאני על Gallery הוא מעביר ל-Speaker, כשאני על Speaker הוא לא מעביר ל-Gallery. אולי זה תלוי במחליף. Alt F2, בדקתי. Alt F1 ו-Alt F2. יכול להיות. טוב, זה היה מניפולציה, שתראו שאנחנו בדקנו שאתם מקשיבים, ברור, ידענו את זה. תודה, אבי. אני כבר מתקן את זה. לא דבר. תודה, לא, רק מילה לגבי הקיצורי מקשים באפליקציות, באמת כשבונים אותם נגישות, אז החברת פיתוח מאוד מקפידה שזה לא יתנגש עם קיצורי המקלדת של קוראי המסך הנפוצים. אוקיי? אז עם זה לא אמורה להיות התנגשות. אוקיי, מעולה. תודה, יעלי. חבר'ה, דבר נוסף, חשוב להגיד, אנחנו מדברים על עומס חזותי. תשימו לב, בזום יש ארבעה יישומים שקשורים למניעת עומס חזותי וסידור מסך. מה שאני מראה לכם כרגע זה פעולות למשתתף, זה פעולות שכל אחד יכול לעשות במסגרת המחשב שלו. אז קודם כל את ה-Gallery View ואת ה-Speak View, הנה אבי ככה נגע בזה עכשיו, אנחנו מכירים, אנחנו עושים בזה שימוש, גם עכשיו אלי מדי פעם עושה בזה שימוש, כדי לעזור לנו ככה להיחשף למידע. דבר נוסף שחשוב שתכירו, זה קודם כל את הפין ויו. כל אחד, מכירים את זה, את היישום הזה? מעולה, אני רואה שהם מכירים. אז אני אגיד, אני אדבר עליו בקצרה, כל אחד יש לו את האפשרות לעמוד על כל חלונית וידאו של כל משתתף, ולנעוץ מה שנקרא נעץ, לקבע אותה על המסך. זה משהו שכל אחד יכול לעשות במחשב שלו, פשוט לעמוד על החלונית עצמה, ובעזרת השלוש נקודות, האפשרויות שיש בחלונית, ללחוץ פין, ואז המסך משתנה בהתאם, ואותו בן אדם נהיה מוצג בצורה גדולה. דבר נוסף שחשוב שתכירו, זה הנושא של ה-side by side. מי כרגע מופעלת אצלו הפעולה של ה-side by side? אבי, יעל, רונית גם, מעולה. מכירים את המונח הזה? side by side, יסמין, את יכולה להסביר לנו מהניסיון שלך? את עם מיקרופון סגור, תעשי Alt V, Alt A. אוקיי, אז אני אגיד ותעזרי לי. סייד, הנה. תגידי מילה, מה זה אומר? אני מעדיפה להקשיב, אני רואה את זה אצלי, אבל אני לא יודע להסביר. אין בעיה, מעולה. הסייד בי סייד, צודקת, צודקת. סייד בי סייד זה בעצם יישום, אם כל אחד מכם עכשיו ילך ללשונית של ה-View Option, שמופיע לכם החלק העליון של המסך. תלחצו בעדינות על ה-View Option, ותסתכלו שיש לכם שם יישום שנקרא Side by Side. רואים את זה? ברגע שתלחצו עליו, תעשו את זה, אל תפחדו, בעצם המסך שלכם מתחלק לשני חלקים. ובעצם כל מה שמוצג, כרגע אני מוצג וכרגע מוצגת מצגת, אתם יכולים לשחק עם רוחב המסכים, ולמקם על המסך שלכם את הדברים המוצגים בצורה נוחה. חצי חצי, את המצגת בקטן, הנה עוד פעם, אלי עוזר לנו לראות. כל אחד יכול לשלוט ובעצם לבצע פעולה של סידור מסכים לפי הנוחות שלו. תשימו לב שיש בין שתי המסכים מין קו כזה שאתם יכולים להזיז. אתם רואים עם העכבר. חבר'ה, side by side
זו אחד היישומים החשובים לאנשים, עוד פעם, גם עם מגבלות ראייה וגם עם מגבלות שמיעה, הם יכולים להגדיל את המצגת, הם יכולים להגדיל את הדובר, הם יכולים לשחק עם זה ברגע נתון לפי סינבור, הם רוצים לראות את הפה של אבי שהוא מדבר, אז הם מגדילים את אבי, הם מקטינים את החומר המוצג, סופר חשוב, אוקיי? אז הם, עוד משהו שנמצא בלשונית של ה-View Options, שמאפשר על שליטה ומניעה של עומס חזותי וסידור המסכים. אפשר להוסיף משהו? בטח, בשמחה. אני חושב שעדיין, אם מישהו מעוניין רק במצגת, אז מצב סטנדרד הוא עדיין הכי גדול. נכון. עדיין הכי גדול. נכון, נכון, בהחלט. אוקיי, אני מדלג, יש פה דוגמה על הגלרי ויו ועל הספיקר ויו ועל הפין ויו, הנה אתם רואים איך זה נראה, בעצם עמידה על חלונית ולחיצה על הפין, ואז אותו אדם ספציפי שאתם עליו מקיימים את היישום הזה, החלונית שלו הופכת להיות מרכזית, כל דבר דינמי, אתם יכולים להפעיל ואז להוריד כמובן ולשחק עם זה בכל רגע נתון לפי המידע שמוצג. זה, ככה זה נראה סייד בי סייד. שימו לב להבדל בין המסך השמאלי, שבו המצגת מוצגת בגדול והחלוניות של המשתתפים למעלה, לבין המסך הימני, שהוא באפשרות סייד בי סייד, והמסכים מוצגים בצורה מאוזנת יותר. אוקיי? לצורך העניין, תתאמנו ותראו ותתרגלו את זה, ותראו שזה משהו שהופך להיות מאוד משמעותי. זאת אומרת, ערן, שמה שאנחנו אומרים פה, שאנחנו באיזושהי צורה, בואו אני אתייחס רגע להשכלה גבוהה, צריכים להעביר את המידע הזה בצורה מסודרת, מאורגנת לסטודנטים עם הלקויות. למרות שלנו כמובן זה נראה, מי שהשתתף בזומים לאחרונה מכיר את הדברים, אבל אנחנו צריכים להכין איזושהי סט הנחיות לסטודנטים עם לקויות, וזה צריך לחשוב איך עושים את זה. מי שכבר יש לו ניסיון בזה, אז כדאי באמת שישתף אותנו, אולי נעשה את זה ביחד, איזשהו משהו, איזשהו קיט כזה שיכול באמת לשרת את הסטודנטים. בשמחה, אני חושב אלי, אתה אומר פה משהו חשוב שגם איתו אני אסיים, אבל זה בהחלט מידע ש... קודם כל, אתם חשוב שתכירו, ובטח הסטודנטים. יש לנו קיט כזה, אלי, אבל נשמח להרחיב אותו ולדייק אותו איתכם, בשמחה, סופר חשוב. אתה לגמרי צודק, זה מידע שהם חייבים להחזיק בו. חלקם מכירים, חלקם פחות. חבר'ה, אפשרות נוספת חשובה מאוד, זה הנושא של הגדלה. שימו לב, לכו שוב ללשונית של ה-View Options למעלה, ותגלו את האפשרות שמוגדרת זום רטיו. רואים את זה? תראו מה קורה שאתם עומדים על על החץ מצד ימין, הוא פותח לכם אפשרויות של הגדלה. עכשיו תגידו לי, מי פה פעם ראשונה נחשף לאופציה הזאת? מכירים את זה? מכירים, מעולה יסמין. מעולה. אני לא רואה את זה, וזה גם לא מופיע. יכול להיות שלחלק מכם בגלל ההגדרות של החשבון אתם לא רואים, בואו ננסה שוב. תסתכלו אצלכם במסך, יש בעצם את ה-View Option, את הלשונית הזאת שקודם בדקתם את ה-Side by Side. ברגע שאתם פותחים, צריכה להופיע לכם אפשרות של זום רטיו. אין לכם את זה, אבי? לא, זה פשוט לא אותו מקום. זה לא אותה לשונית ה-View של Side by Side, זה ה-View Option מעל השיתוף מסך, יחד עם הפס הירוק של השיתוף מסך. אוקיי, נכון. אז יכול להיות שזה נראה אצלכם קצת אחרת. ליד הפס הירוק, יש באמת את אותו תפריט. חבר'ה, זום... רטיו זה אפשרות הגדלה, שחקו עם זה, לכו ל-150%, תראו מה קורה. אתם יכולים להגדיל את המידע המוצג. מצליחים? משהו גדל? מעולה. כן, כן, בוודאי. עובד, כן. מעולה. עכשיו שימו לב, זה כן מחייב שליטה. זאת אומרת, זה יכול להגדיל יותר מדי, זה יכול, כל אחד צריך כמובן ללמוד לעבוד עם זה, אבל לדוגמה, אני נמצא בשיעור של אבי. אבי, מה אתה מלמד? אנגלית. אני נמצא בשיעור אנגלית של אבי, והוא מציג בפניי אות חדשה שהמציאו בשפה האנגלית. ואני רוצה, כסטודנטים עם לקות ראייה, להגדיל את האות הספציפית, את השורה הספציפית, יש לי את האפשרות. תשימו לב, ובלחיצת כפתור אני יכול להחזיר חזרה למצב הרגיל. אוקיי? יש שם את האופציה של fit to window, וזה בעצם מחזיר את זה למצב הרגיל, לגודל החלון שבו זה נמצא במחשב של הסטודנט. אוקיי? אבל ערן, במצב הזה, כדי להזיז את המסך מצד לצד, אני חייבת להשתמש בעכבר, או שזה, יש דרך אחרת. נכון, את צודקת מאוד, זה, אין דרך טכנית לעשות פעולה של הזזת מסך, רק עם העכבר,
שוב, זה מתאים למי שעובד עם מחבר ויחסית קל לו. אגב, אנחנו לא נדבר היום על יישומים של Windows, זה אולי, אלי, זה אולי המפגש הבא שלנו, אבל בווינדוס יש יישומים שאחד מהם זה הגדלת סמן העכבר. זאת אומרת, דמיינו סמן עכבר שלא נמצא בגודל שאתם מכירים כרגע, הקטנצ'י כזה, אלא נמצא בגודל של פי 10 ממה שאתם מכירים, ואז גם סטודנט עם מגבלת ראייה יכול לעבוד עם עכבר בצורה יותר נוחה, בצורך העניין. אוקיי? אבל זה באמת נושא למפגש נוסף, בשמחה. דברים נוספים. אני מדבר טיפל על פעולות שלכם כהוסט, כמנחים, אנחנו תכף נהיה חייבים להתחיל לסיים, כך הוא ככה בריצה של זמן. אז קודם כל, הפעולות של ההוסט, החשובה בהם, זה בדיוק מה שאלי עשה בשימוש לדעיני. מעולה, אלי, אנחנו ממש צוות. הספוטלייט וידאו. חבר'ה, ספוטלייט וידאו זאת אפשרות של המנחה, לא של המשתתף, לנעוץ חלונית וידאו של אחד המשתתפים בצורה, ולהגדיל אותה בצורה מרכזית על המסך, אוקיי? אלי, ברגע שהוא לוחץ על ספוטלייט וידאו, אני הופך לגדול, שזה קצת בעיה, שאני פתאום רואה את עצמי על חצי מסך, ואגב, אם אני רוצה, אני יכול אחרי זה להחזיר את זה למצב רגיל, אבל אלי ביצע את הפעולה, המנחה בעצם ביצע את הפעולה, אוקיי? בגלל לכם אני... עוד סוד, זה גם נעשה עבור ההקלטה, וזה אחד, לא רק לקהל שיושב לייב, גם ההקלטה אחר כך מי מספר. שרואה את זה אחרי זה, נכון. כן. יפה, נכון מאוד. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה מעניינת. מה ההבדל? הרי דיברנו על פין וידאו. נתתי לכם קודם אפשרות להגדיל, אם אני רוצה לראות את יעל בגדול, אני יכול בעזרת, אני כמשתתף, בעזרת פין וידאו, טוב, אמרתי את התשובה עכשיו בלי לשים לב. מה ההבדל בין פין וידאו לבין ספוטלייט וידאו? בעצם הפעולה היא אותה פעולה, המסך גדל של דובר מסוים. מה ההבדל ביניהם? סליחה, קפץ לי שקף. פה זה קורה לכולם כשעושים... יפה, יפה מאוד. מי אמרה את זה, רונית? לעומת... אפרת. שעורך אחד עושה... בדיוק. חבר'ה, ברגע שאלי עושה ספוטלייט, כולם... זה משנה אצל כולכם את המסך. אתם כולכם פתאום חוויתם שינוי. ברגע שאדם עושה פין, זה משנה רק את המסך שלו. חשוב להבין את ההבדל. ספוטלייט, פעולה של מערך, של מנחה, פין, פעולה של משתתף, שמשפיעה רק על המסך שלו. עכשיו גם ספוטלייט, אני רגע מחזק את מה שאלי אמר, זה יישום חשוב, אבל גם חשוב לדעת לעבוד איתו. יכול להיות שזה גם מייצר פתאום קושי למישהו שמתקשה בראייה. צריך לדעת מתי להגדיל, מתי להוריד, אבל שתכירו את האפשרות, כי זה משהו שהוא מאוד משמעותי. איפה זה הספוטלייט? רק לחדד עוד דבר אחד, הספוטלייט זה עבור ההוסט. אני שולט על כל הקבוצה, אתם לא יכולים לשלוט, אתם רק יכולים מקומית בפין. אתה יכול לעשות את זה רגע, אלי? כי אני לא ראיתי קודם. כרגע נמצא, ערן נמצא כרגע, אני מוציא רימוב ספוטלייט לכולם, אבל זה יכולת שלי, ועכשיו אם נאמר ערן מדבר, אז אני מכניס את ערן לספוטלייט, וכל אחד יכול לשנות לו את המציאה המקומית שלו. אבל אם אתה עושה ספוטלייט, אם אתה עושה ספוטלייט, ויש מישהו שעשה פין, כי הוא נגיד רואה מישהו שמדבר בשפת הסימנים, אז זה מבטל לו את ה... יכול להיות, אתם יכולים לעשות את זה, אני לא בטוח. כן, אלא זה נקודה סופר חשובה מה שאמר, בהחלט, לדעתי זה מבטל, אני אבדה את זה אחרי זה, אבל לדעתי זה מבטל, כל פעולה שהוסט יעשה עולה על פעולה של משתתף, מתוך הגדרות המערכת, שוב, יכול להיות שיש אפשרות במערכת להגדיר את זה אחרת, אבל אני אבדוק את הנקודה הזאת ואני אבטיח לכם תשובה לגבי זה. זה נקודה חשובה של באמת, מי שמפעיל את השיעורים האלה, צריך לקחת את זה בחשבון, אנחנו לא משבשים להם לגמרי את הצפייה, בתדירות גבוהה מדי. כי הם יכולים לחזור לזה, אבל התדירות היא חשובה. נכון. עכשיו ברשותכם, אני רוצה להספיק גם לדבר קצת על שמיעה ולא רק על ראייה. אני רוצה להבין, זה נכון שכרגע המצגת נמצאת על הגדלה, כי אני רואה שאני לא רואה את כולה, אם אני שם את זה על חצי חצי את המסך. המצגת כרגע מוצגת במצב הצגה רגיל. לא נראה ככה, כי אני יכול... שתי אפשרויות, אבי. או שאתה צריך לחזור למצב ב-view option לזום ratio fit to windows, או שפשוט בעזרת הקו הפרדה באמצע, נמשוך. אוקיי, אז כנראה שכשזה על 100, אז זה לא עובד לפי פיטו וידאו. נכון, אתה צריך פיטו וידאו. זה לא 100, פיטו וידאו.
מעולה, אבי, זה דוגמה מעולה. מה שקרה עכשיו זה דוגמה מעולה לסיטואציה שיכולה לקרות, אוקיי? Fit to window, מתאים את זה בחזרה לגודל המסך שהגדרתם קודם בסייד בי סייד, אוקיי? 100% זה עדיין לא אומר שזה מותאם לאיך שהמסך שלכם נמצא. דוגמה מעולה, אבי, תודה. עכשיו קצת על שמיעה, חשוב לי לתת על זה טיפה מידע, כי זה לא פחות חשוב. חבר'ה, שמיעה, באופן טבעי, כמובן שהנושא של רעש ושקט ואקוסטיקה וציוד הוא קריטי וחשוב, דיברנו על זה קודם. יש קודם כל את הנושא של הכתוביות, שאני מניח שאתם מכירים את ה-CC. יש לנו בזום אפשרות להוסיף כתוביות, זה כן מחייב, תתפלו, מישהו שיכתוב את הכתוביות האלו תוך כדי, אוקיי? אני לא מדבר פה על, יש גם אפשרויות לפעמים ליישומים שמייצרים את זה בצורה אוטומטית, אני לא מת על זה, אין תחליף לאיש מקצוע שיושב בצד השני ומקליד תמלול סימולטני של מה שנאמר, אוקיי? אין תחליף לזה, שום אפליקציה שתמצאו ושום תוסף לא ייתן מענה כמו אדם שמבצע את זה, אגב, אדם מקצועי, הייתי כבר במפגשים שהיו מתמללים שאני לא, מזלזל בהם, אבל הם עשו את זה מתוך רצון להתנדב ולעזור, ברגע שזה לא מתמלל מקצועי שעומד בקצב, זה רק יכול להקשות, אוקיי? אז אנחנו עוסקים בתמלול, וה-CC זה פעולה שמאפשרת בעצם לראות כתוביות של מה שנאמר ברגע הדיבור, בלייב מה שנקרא, חשוב לעשות בזה שימוש ולהכיר, זה כן מוסיף בעצם את הכפתור של ה-CC למשתתף, ומי שרוצה יכול להיחשף לכתוביות, זה לא אומר שכל מי שנמצא במפגש יראה את הכתוביות וזה יעמיס עליו. מי שצריך יעשה בזה שימוש. אז זה מילה על ה-CC. זה נראה שזה לא עובד בעברית כרגע. למה? אני ניסיתי לשים live transcript ויוצא שם כל מיני... יכול להיות. באנגלית. יכול להיות. עוד פעם, זה תלוי בהגדרות. או שאולי צריך להעביר את ה-settings משפה לשפה. לא, בזום אפשר לתמלל אוטומטית באנגלית בלבד. ובעברית זה רק ידני, וכן אני רוצה להוסיף לזה שבאמת המתמללים היום, לפחות אלה שמגיעים איתם ביטוח לאומי או על חשבונו, אכן לא מספיקים המון מהמידע. כן, אני הייתי במפגש כזה, זה עוד פעם, אני לא מזלזל, אנשים כאילו מתוך כוונה טובה, אבל ברגע שהוא לא מצליח זה רק מייצר בלבול, אני חוויתי את זה בעצמי. אז חשוב... ערן? בניסיון, המערכת תמלול הלא אוטומטי, הכתיבה בזום בעברית היא מאוד לא נוחה. סטודנטית שלנו משתמשת בגוגל דוק לצד השיעור שלה, והמתמללת בגוגל דוק, זה הרבה יותר מהיר. אז אלה, את נוגעת בנקודה חשובה, הנה, יש פה באמת טיפה מידע, אז יש אפשרות באמת לעשות שימוש בגוגל דוק, וזו אפשרות שמייצרת איזשהו מסמך של תמלול, לא ניכנס לזה כרגע, כי יש פה היבטים טכניים, אבל זה אפשרי. אני רוצה להכיר לכם אפליקציה מדהימה. אתם מכירים את התמלול בזמן אמת? אני אנסה להדגים, אני מראה את המסך שלי למצלמה, ותראו מה קורה שאני מדבר. מה שלומכם? תראו מה קורה שאני מדבר על המסך של הטלפון שלי. שמתם לב? איך זה נקרא האפליקציה? אני אשלח לכם אותה, תמלול בזמן אמת, זה אפליקציה מדהימה של מה שנקרא speech to text, בעצם כל מה שנעשה בשמה נכתב על מסך הטלפון שלי, אוקיי? זאת אומרת שסטודנט, הנה אני מראה שוב, שסטודנט יכול לצורך העניין להיות חלק מהמפגש שלכם, להניח את הטלפון, אני ראיתי את זה קורה בסרטון, להניח את הטלפון ליד הרמקול, ובעצם מה שקורה זה טקסט שמופיע לו על המסך, אתם רואים את זה כרגע, קורה אצלי בטלפון, אוקיי? שוב, חשוב שתכירו, רונית רצית לשאול משהו? כן, איזה גודל, אם זה הרצאה של שעה זה בטח בעייתי. יפה מאוד, אז קודם כל את נוגעת בנקודה חשובה, חבר'ה אני לא הבטחתי לכם שהחיים הם פשוטים, החיים הם לא פשוטים, זה כן אתגר שמחייב מאמץ, אני מסכים לגמרי, אגב, גם שימוש בקורא מסך, ראיתם, אפשר לצאת מותש אחרי שעה של שיעור. זה הערה מאוד נכונה מה שרונית אמרה, אבל שוב, כל אחד והיכולות שלו והכוחות שלו, וכמה הוא רוצה להיחשף למידע, חשוב שתכירו שהיישומים האלה קיימים, אוקיי? אבל הערה מאוד נכונה. חבר'ה, ברשותכם, אני רק בודק שאנחנו לא מפספסים, לא, מעולה. אז אני מוריד ברשותכם את המצגת,
אוקיי. אני רוצה להגיד כמה דברים, ככה לקראת הסוף. תראו, קודם כל, אמרתי בהתחלה, המידע שרצינו להציג לכם בשלוש שעות האלה, הוא מידע שאפשר לדבר עליו חצי שנה. על כל נושא פה, אנחנו יכולים לקיים הדרכה נפרדת, ואנחנו עושים את זה אגב. אבל כן ניסינו לתת את האבנים המרכזיות ואת המידע המרכזי, חלק גדול מהדברים שהצגנו הם ברמת חשיפה. אפשר להיכנס לעוד דקויות ועוד פעולות, וחשוב שתכירו קודם כל שזה קיים. זו הייתה המטרה גם במידע שיעל הציגה, בטח בהדגמה של עדי וגם במידע שקשור לזום. אני רוצה להגיד כמה דברים. קודם כל אתם תקבלו מאיתנו את הקישור להדרכה באלי ידע, כי זו הקלטה באמת של הצוות של אלי, אבל אני אעביר לכם בצורה מסודרת גם את המצגת שהוצגה פה, את כל המצגות שהוצגו פה כמובן, גם את קיצורי המקלדת של הזום, את כל המידע המשמעותי והרלוונטי שהוצג פה אתם תקבלו, הוא נמצא כולו במרכז ידע שלנו במגדלו, ואתם יכולים לעשות בו שימוש פתוח לכל צורך. מי שצריך או מי שרוצה מידע כזה, שיהיה יותר מדויק למסגרת שלו, לארגון שלו, למוסד שלו, נעשה את זה בשמחה. אתם מוזמנים אלינו לקמפוס של מגדלור, לגעת בטכנולוגיה, לחוות את קורי המסך, עוד המון דברים, המון דברים שלא דיברנו עליהם, אז אנחנו פותחים את השערים שלנו בפני הצוותים ומגיעים אלינו. יש פה, למש... אפרת לדעתי, הייתה או הצוות של גליל מערבי יהיה, אבל אנחנו מייצרים הרבה ימים שמיועדים לצוותים אקדמיים כדי לחשוף אותם למידע הזה, בצורה שיותר מותאמת לצרכים שלנו. אז אתם תקבלו את זה בצורה מסודרת, תרגישו חופשי לפנות אלינו, גם את הפרטי התקשרות אליי ואליאל אתם תקבלו, לכל שאלה, טכנית, נגישותית, כל מה שקשור, אנחנו נשמח לתת את המידע לכל צורך שיעלה בהקשר של ראייה, ואם אפשר נחבר גם לארגונים אחרים שעוסקים במגבלות אחרות. אפשר? כן, אלי, בבקשה. כן, מסכם, אולי יהיה איזו שאלה שתיים, אבל אני רוצה ראשית להגיד לכם תודה על הרצאה מרתקת, באמת, גם היכרות עם הכלים וגם הכיף והנושאים שאתם נוגעים בהם, זה היה לגמרי מאיר עיניים. אני חושב שאנחנו במיטל נעשה שולחן עגול של חשיבה משותפת בין מוסדית כדי לחשוב מהם הצרכים היותר מדויקים של המוסדות, ואיפה אפשר לשתף פעולה בצורה יותר אדוקה. מיכל כבר הכינה לנו איזושהי רשימת וואטסאפ משותפת שאנחנו נצרף אותה לרשימה, למייל המשותף שנשלח לכולם, גם עם התכנים וגם עם החומרים הנוספים. אני חושב שמה שכן חשוב, כמו שאמרתי, אנחנו בחמש שנים סביב הנושאים האלו, מאז החוק וכולי, אני חושב שכדאי פה שנחשוב ביחד באמת מהם הצרכים המשותפים ואיך אנחנו משתפים פה פעולה כדי להעמיד את הקהילה הזאת או את הקבוצה הזאת של הסטודנטים ולתת להם את הכלים הנדרשים. זה מתממשק עם המון נושאים אחרים, מכלים טכנולוגיים שיכולים לתמוך בזה. הזכרתי את הסל טכנולוגיות שלנו, שיש שם תחום שלם סביב נגישות, סביב הנושא של הנגשה ונגישות. אז ערן יעזור לנו להשאיר אותו, ואנחנו עכשיו ביחד איך אנחנו יכולים לתת עוד כלים למוסדות. שמחה. ומהנגשה של תכנים ישנים, כלים טכנולוגיים, והנגשה של תכנים חדשים, והפקה שלהם. אז אנחנו נעשה איזושהי חשיבה יותר רחבה סביב הנושא הזה. אם יש כמה דקות לשאלות, אבל לפני כן אני רוצה להגיד תודה גדולה למיכל כהן מרקוביץ' מצוות מיטל, שארגנה את היום הזה ותפרה אותו, היא קצת לא מרגישה טוב, היא יושבת ברקע ומחשיבה. אבל היא עשתה את כל התפירה של היום הזה, אז תודה מיכל, ומתאר לעצמי שחלקכם הכרתם אותה, מוזמנים לפנות גם אליה, מצוות מיטל כמו שאמרתי, אז תודה מיכל, ואם יש כמה דקות לשאלות ערן, בטח, בשמחה, אז אנחנו פותחים את הבמה לשאלות, בשמחה, גם לפעילות שלנו, גם להמשך, וגם לשאלות של מה שראינו היום. אני אשמח לשאול שאלה. כן. מהמצגת של עדי היה נראה שבעצם אם לאנשים רואים בעצם יש להם שני מסלולים לקליטת אינפורמציה שזה הוויזואלי אבל גם דרך האוזניים, נראה שבעצם יש קצת עומס על הערוץ השמיעתי, כי הוא בעצם את מה שהוא לא רואה הוא צריך גם לקבל בערוץ השמיעתי, ואני הבנתי שזה קצת עומס כי
כי ראיתי שהוא עושה את הכל שיהיה מהר, הדיבור של, של מה שמקריאים לו, הוא עושה את זה מהר, ו... כי זה באמת דורש סבלנות כשיש את ההקראת מסך הזאת. אז רציתי לדעת אם יש בתוכנות של הקראת מסך משהו שלוקח בחשבון של איך לצמצם את העומס הזה. ערן, אתה אמרת שתדבר משהו על העומס השמיעתי, אז הייתי שמח אם אפשר להתייחס לזה, כי זה באמת נראה כאילו יש המון אינפורמציה. כי אם יש גם מישהו שמדבר, מדבר במצגת, וגם צריך לקורא, לשמוע את קורא המסך, זה נראה קצת הרבה אינפורמציה. נכון, יאלי, את רוצה להגיד משהו? ש... רק לגבי האפשרויות של קורא המסך עצמו, האפשרויות מאוד מוגבלות, זאת אומרת, אפשר למשל להגיד לו, אל תקריא לי סימני פיסוק, תקריא לי רק חלק, כאילו יש דברים מאוד מאוד מועטים, אין משהו מהצד של הקורא מסך, בזום ערן התייחס, אבל באמת באתרים, ובגלל זה גם התייחסתי לתמונות, איך שמתארים תמונות, לצמצם את המידע, איך שכותבים מסרים, לתת אותם בצורה תמציתית, זה דברים שאנחנו יכולים לעשות כדי להקל על העומס הזה של המידע, וגם בדרך של הפיתוח, אנשי הפיתוח שמפתחים את האתרים, לפעמים הם מוסיפים כל כך הרבה מידע מיותר, שאנחנו מעירים להם על זה, זה לא בתקן, אבל אנחנו אומרים להם, זה מתיש, כאילו תורידו את זה, זה משהו שלא רואים, אבל שומעים אותו. אז זה מבחינת הסטאפ הטכני. לגבי הזום, אני אתן לך לענות. לא, אני חושב, קודם כל זה נכון, אני רק שואל שאלה, בקורא מסך יש אפשרות לשחק עם קצב הדיבור? כמו ב... כן, קצב הדיבור זה עדי משתמש ככה, כי הוא כבר שומע את זה הרבה, והוא כבר רגיל לזה, וזה עוד איתי. יש כאלה שאני לא יכולה להבין כלום ממה ששומעים שם. זה בדיוק הנקודה. קודם כל, יש אפשרות טכנית לשלוט על קצב דיבור. אבי, אתה אומר משהו מאוד נכון. זה כן מחייב, עוד פעם אני אומר את זה, גם אחריות של האדם, של המשתתף, של האדם עם המגבלה, לפתח את היכולת להתנהל בעומס כזה. זה לא פשוט. אתם יודעים, הרבה פעמים לא הספקנו לדבר על זה, אבל הצוותים שלנו שמלמדים הפעלת טכנולוגיה, חלק גדול מהלימוד לא קשור לדברים של טכנים, אלא ליכולת של לעבוד בעומס, ללמד אותם את האיזון הזה, או תחשבו בדיוק על מישהו שגם שומע וגם רואה, אז הרבה פעמים זה תהליך מורכב, אבל כן, מה שאתה חווית, זו בדיוק המטרה של מה שרצינו שתחווה. כי החוויה שעדי עבר, זה חוויה שונה של שליטה. הוא מכיר את זה, הנה, אפילו יעל אומרת שיש כאלה שעובדים בצורה יותר מהירה, אבל אתם שלא מכירים, חוויתם את זה כעומס, וזה בדיוק הפער ביניכם לבין אדם עם מגבלה שעבר הכשרה על הפעלה של טכנולוגיה כזו. תודה רבה. תודה רבה על כל השלוש שעות האלו. היה מאלף. תודה. ערן, אתה מומחה הזום? אני אחראי, לא הצגתי את עצמי? אני לא מאמין לך, באמת? יאלי, לא הצגתי? אולי, לא זוכרת. לא, אני אחראי, אז אני אעשה סדר. אני אחראי במגדלור על כל הנושא של הפצת ידע. אחת האסטרטגיות של מגדלור, זה מעבר לשירותים לאנשים עצמם, לסטודנטים עצמם במקרה שלכם, זה גם הפצת ידע לעולם, לקהילה המקצועית, לכל מי שנמצא בסביבתו של האדם, בני משפחה, נותני שירות, מעסיקים, אז אני מוביל את כל הנושא הזה של הדרכות חיצוניות שהן לא קשורות לצוותי מגדלור או למקבלי שירות עצמם. זום זה אחד הנושאים שאנחנו עוסקים בהם, אבל זה חלק ממערך הרחב של ידע. מעולה. אני ראיתי, הייתי בכנס שהיה ערוץ שמיעתי נפרד, ובו היה תרגום מילולי מאנגלית לעברית, ואפשר היה להפעיל אותו, לא? מאוד סקרן אותי לדעת איך עושים את זה, זה פותח ככה אפשרויות עבור סטודנטים, מעניין, לא יודעת אם אתה מכיר. לא מכיר, האמת. דבר שני, שאלה אצלנו. מה שאמרת, זה ערוץ FM למתרגם, יש כמה מתרגמים בערוצים שונים, וכל אחד מהמשתתפים יש לו מכשיר יהודי, שהוא שומע את הערוץ שהוא רוצה. לא מכשיר, זה בתוך הזום מובנה. אתה יכול לבחור בתוך הזום שפה. עכשיו, עוד דבר שעלה מאוד, בתוך ההתאמות שלנו, בתוך העבודה זה למשל כשיש חלוקה לחדרים, אז זה יוצר הרבה מאוד בעיות של נגישות. נכון. חלק מהאופציות לא קיימות.
וככה, אם יש איזשהו לובי מול זום, אולי אפשר לעלות מולם רעיונות. אז לנו יש לובי מול זום. כל הרכישות של ההשכלה הגבוהה של זום, או רוב הרכישות נעשות דרך מיטל מחווה. אז יש לנו קשר מאוד הדוק איתם. המון בגים ושאלות שאלו מתחילת הקורונה העברנו וחלק מקבל איזשהו התייחסות. אם יש נושאים שאנחנו יכולים למקד, שוב, חלק מהשולחן העגול המשותף הזה, שנוכל לחשוב ולגבש ביחד, אז אנחנו יכולים לעשות את זה, לגבש איזשהו מסמך ולחשוב ביחד איך לנסות לקדם אותו. כי אני חושב שיש לזה הרבה יותר כוח אם מדברים פה על משהו של מספר מוסדות. אז נעשה איזו חשיבה סביב זה, אתם יכולים לעלות אלינו, אליהם, אל איראן, ואנחנו נחשוב ביחד איך לעשות את זה. אני רק רוצה להדגיש, לספר שכן ראינו את הפתרונות האלה שהצגתם, לפחות עם שתי חברות שאיכשהו הסתנפנו עם המערכת של זום ועשו איזשהו תמלול אוטומטי, חלק זה עובד עברית-עברית בצורה סבירה, חלק פחות. Okay. זה משתפר כל הזמן. שווה לראות אם אפשר, אם זה נמצא כבר ברמה שאנחנו יכולים איכשהו להציע את זה כפתרון. מעולה, בסדר גמור. שווה לבדוק את זה. אוקיי. טוב, אני חושב שאפשר לפחות, מי שירצה להישאר אחר כך אז אפשר להישאר, אנחנו יכולים לסכם את היום הזה. נכון, רן? כן, כן, לגמרי. כן. אז אני רוצה להודות לכולם, לכל מי שהגיע במזג האוויר הגשום הזה. לא היינו צריכים להתאמץ יותר מדי, אבל זה בסדר. ולכל מי שהציג, ולמיכל שארגנה את היום עיון הזה. אז תודה רבה. וכמו שאמרתי, אנחנו נעביר לכם מידע, נקדם איזשהו שולחן עגול של חשיבה משותפת של ההשכלה הגבוהה ושל גופים חיצוניים או נוספים שיכולים לתרום לעניין הזה. וננסה ביחד לקדם ככל שניתן. כמו שאמרנו, זו מחויבות מוסרית ומחויבות חברתית שאנחנו חושבים שהיא מאוד מאוד חשובה, ונרצה ביחד לקדם אותה. אז תודה רבה. תודה חברים, תודה רבה. תודה. תודה רבה. תודה, להתראות. להתראות.